שלא עלינו לא עליכם, אבא שלו נפטר, והוא רחום מחבר לבון והוא מודה מהאמת. אומר לי הרב, ראיתי את אבא שהוא מחייך, אבא צוחק. האם זה, יש לזה איזה סימן? האם זה מדבר וזה מעביר איזה מסר? זה אומר משהו? מה אתם אומרים? אדם לפני שהוא נפטר, תוך כדי הבסיסה, עשו פסוקי וכו', וברוך השם במוות שלו הוא חייך, או שהוא בכה, או שהיה לו צבע בפנים שהוא היה צהוב או לבן. האם זה אומר משהו? הגמרא, התורה מתייחס לזה שאדם נפטר מן העולם במוצאי שבת, בערב שבת, ביום שבת. האם זה אומר משהו? האם זה קשור וכו'? ככה הוא שואל אותי. אז אני אשתף אתכם בגמרא, זה גמרא במסכת כתובות בדף קג עמוד ב'. אני אקרא לכם את הגמרא ונסביר את הדברים, בעזרת השם יתברך. ועתה אני אומר את הגמרא, מת מתוך שחוק. אדם שמת, שהוא צוחק. סימן יפה לו. סימן יפה לו, מיתה מתוך שחוק, מורה שהנשמה מסתלקת לגן עדן, כך אומר הזוהר הקדוש. אדם שנפטר מן העולם, בתוך כדי שהוא נפטר, הוא צוחק, זה אומר, אומר הזוהר הקדוש, שהנשמה מסתלקת לגן עדן של מעלה, שהוא מקום השמחה והשחוק. איך כתוב? ותשחק ליום אחרון. אז זה סימן טוב לאדם. תכף נסביר גם את זה. מת מתוך שחוק, אומרת הגמרא, סימן יפה לו. מתוך בכי, סימן רע לו. אומרת הגמרא, הוא לא חזה, מה זה לחזה? הוא לא רואה, המזל שלו רואה. מה זאת אומרת המזל שלו רואה? אין מזל לישראל. מזל אצל הגויים, זה לא לעם ישראל. מי שלומד תורה, מי שמתפלל, הוא מעל המזל, נכון? אז מה זה הוא לא חזה, מה זה לחזה? אומר הזוהר הקדוש, יש לאדם שלושה חלקים. יש חמישה חלקים, אבל לא ניגע בחלק החמישי. חלק חמישי שייך למשיח. אז יש ארבעה חלקים. נפש, רוח, נשמה, חיה. נפש, כתוב לא תאכלו את הדם כי הדם הוא הנפש. הגוף של האדם זה נפש. הרוח היא מחברת בין הנפש לנשמה. מה זה חיה? מי יודע מה זה חיה? מה אתם אומרים? חיה יחידה, נכון? מה זה חיה? משה רבנו, כן. יחידה זה משה רבנו. חיה זה לא משה רבנו. חיה, אומר הזוהר הקדוש, זה נשמה לנשמה. מה זאת אומרת? כשאדם הולך לישון, אז הגוף שלו שוכב על המיטה. אז זה הנפש. הנשמה שלו היא משוטטת בעולמות העליונים, ואז הוא חולם חלומות. הנה, הוא היה ביער, הוא היה בים, היא הלכה, היא ראתה חברות, ישבה שתתה איזה קפה באיזה בארומה, לא יודע מה איפה, בדמיון שלה, בסייעתא דשמיא. זה חלום. הנשמה הגיעה לכל מיני מקומות משוטטת. מי שלא קורא קריאת שמע של המיטה, אז הזוהר הקדוש אומר שהשדים, הרוחות, איחוך בה. איחוך הרבה, הכוונה הם צוחקים עליו בעולמות העליונים ולוקחים אותו לכל מיני מקומות ומפחידים אותו ומבהילים אותו. יש להם רשות, כל מי שלא קורא קריאת שמע של המיטה. הזוהר אומר, מאבד טובה הרבה. בין איש, בין אישה, אין שום הבדל. ושניהם שייכים לתיקון גם הברית, אומר הזוהר הקדוש. בשיטת רבי שמעון בר יוחאי, אדם שקורא קריאת שמע של המיטה, הוא הורג כל לילה, בין איש, בין אישה, 1125 מזיקים בלילה. תראו מה האדם מאבד למי שהולך לישון בלי שמע ישראל של המיטה. כמה אדם מאבד, כמה חבל. ואז חלומות רעים, חרדות, פחדים, החלומות משובשים, רחמנא ליצלן, כיף. והוא רחום מכפר עוון. לכן בסייעתא דשמיא זה חובה. ולא רק שזה חובה, זה גם הלכה בשולחן ערוך. בסימן ר' ל"ט לגבי מרן מפורש שכל יהודי אסור לו לישון ולא קריאה שמע של המיטה. ואם הוא נושם בלי קריאת שמע, הזוהר קורא לזה מיטה של ערבי. מה הכוונה? שלא מן עבודה זרה חזו שלו. כי כל המיטה שלו מלאה מזיקים שלי ורוחות רעות רחמנא ליצלן. והוא רחום מכפר עוון. לכן בסייעתא דשמיא השם ישמח אתכם, אחים יקרים, מאוד מאוד חשוב שהאדם יגמור בליבו בלב הנפש, שיזכה לקרוא קריאת שמע של המיטה. עכשיו צריך לדעת, זה תיקון גמרית. כן, זה תיקון היסוד. קריאת שמע של המיטה זה תיקון היסוד. והאישה גם שייכת לזה. הבן איש חי שואל, באמת זו שאלה ששאלה אותי איזה מישהי בסייעתא דשמיא, אם האישה שייכת גם בתיקון היסוד. גם בתיקון היסוד. האם גם אישה שייכת לזה למטלה כל העניין הזה של גם הברית? ועזור שכן. הבן איש חי כותב, אני אנסה לצטט את הלשון של הבן איש חי. אומר הבן איש חי שאישה נמצאת לבד והיא משתוקקת לב וכו' וכו'. אומר הבן איש חי, היא גם מגיעה ל...
וכל זה גורם משחיתים ומזיקים. אומר הרבי איש חי, ואם היא לא תקרא קריאת שמע של המיטה, היא לא תהרוג אותה, וזה יחקר על היום האחרון, ליום המוות לא עלינו ברכב. לכן הרב מזהיר מאוד הרבי איש חי בספר עוד יוסף חי, כן, הביא הרבי איש חי, שאישה תיזהר מאוד בקריאת שמע של המיטה. בן איש, בן אישה, לא פחות מתיקון הכלל, כסף, לא נופל, כן, בסייעתא דשמיא, כל ניסיון לדבר שתראה, כן, בסייעתא דשמיא, כל העולם הזה בלבולים, להיות ערני ולראות את האמת. מה זה האמת? רצון השם. מה בורא עולם רוצה ממני? איך אני היום חוזר בתשובה? איך אני היום עובר על הבן שלי? יש לי את היערה שלי, יש לי את הכבוד שלי, יש לי את הרצונות שלי, יש לי את התאוות שלי, כן, בסייעתא דשמיא, איך אני מבטל את האני שלי? איך אני יכול לבטל את האני שלי? עוד מעט אנחנו נראה, שאלה אותי מישהי מפילדלפיה, בסייעתא דשמיא, היא אומרת לי, הרב, אני בחורה יפה, וכולי וכולי, ויש לי הרבה ניסיונות. איך אני אעמוד בניסיונות? בלי נדר, אנחנו נראה את זה, בעזרת השם יתברך בהמשך, יבוא בעזרת השם יתברך. אבל קריאת שמע של המיטה, חובה, בן איש, בן אישה, דין מפורש בשולחן ערוך. אז אישה שואלת אותי, הרב, אני צריך לקרוא את הכל, לא מספיק, אני אישה, אני צריכה לקרוא את הכל, הלכה בשולחן ערוך שקר. את הוידוי, אשמנו, בגדנו, גזלנו, כי עד 120 לעשות וידוי עד 70 שנה אחורה, לך תזכור, זוכרת מחת אתמול של שום, מי זוכר, בסייעתא דשמיא, מה היה לפני שבוע, לפני חודש, מי זוכר את זה? אז אדם יעשה קריאת שמע, יעשה וידוי של אותו היום, אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי בלשון הרע, וינסה לזכור קצת מה עבר עליו במשך כל היום, ואז הוא מתוקן, זה יום שנקרא מתוקן, יום שעשיתם בו וידוי, הוא נקרא יום מתוקן. הצדיק מיבניאל, שמעתם עליו? המורש, כן, מיבניאל? מה הרבנית? לא, לא, לא חייבת לעמוד. אפילו בישיבה ואפילו בשכיבה. כן? אצל אישה זה לא משנה. אצל עצמו, אצל ימין על הבטן, הכל בסדר. כן, בעזרת השם, דווקא אצל גבר, כל העניין שלו על הבטן ולא על הגב, לא פרקדן. כן. יפה, בשבת בימים טובים, שבתות בימים טובים, חגים, לא עושים וידויים. וזה מה שבאתי להגיד, הצדיק מיבניאל היה עושה ביום שבת גם. ליל שבת קודש, הוא היה מוחש את הבידוי, לא הוא היה מוחש אותו, קראתי בעיניים שלי, בסייעתא דשמיא, שהצדיק מיבניאל היה קורא את כל הבידוי בלחש, לחש, לחש, שאפילו הוא לא היה שומע באוזניים. אז אמרו לו התלמידים, רבנו, אבל אמרנו שאין בידוי בשבת. הוא אמר להם, כן, אני לא יודע אם אני אפטר בשבת. ואם אני אפטר חס ושלום בשבת, אז צריך לעשות תשובה. גם על שבת צריך לעשות תשובה. וביותר צריך לעשות תשובה, אם אדם מדבר לשון הרע בשבת, זה פי אלף ממה שהוא דיבר ביום חול. רחמנא ליצלן, לא כיבדה את ההורים ביום שבת, זה פי אלף ממה שזה היה באמצע שבוע, רחמנא ליצלן. אז ודאי צריך לעשות תשובה. אז אדם ייזהר מאוד מאוד, רבותיי, זה יעלום, אומר הגאון מווילנה, שאדם ייזהר מאוד מאוד לפני שילך לישון, בעזרת השם יתברך לעשות את הוידוי. כי כל החטאים של כל היום, כל מה שעבר עלייך, יצאת, הוא יסתכל עלייך, לא היית כל כך צנוע, דיבה, צרה, גזל, לשון הרע. חסר מה? לא חסר מה, והוא רחום מחפר עבון, אדם עובר הרבה מאוד איסורים. בוידוי הזה שאדם קורא, אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי בלשון הרע, הוא מוחק מעליו את כל הדינים, את כל ההבנות שהוא נרשם כל היום. ודבר ענק, תראו איזה מתנה הקדוש ברוך הוא נתן לנו. לכן אומר רבנו ארי הקדוש בעץ חיים, שאם אדם נפטר אחרי וידוי, עשה את כל הוידוי, ונפטר, הוא צדיק. לא מזכירים לו לא דבר ולא חצי דבר לעולם הבא. הוא נקרא בעל תשובה.